מה היה גורלו של אייזיק? בבקשה. מאייזיק הוא היה במחנה והוא היה חי כל הזמן. הוא היה באושוויץ. היה באושוויץ. הגיע לאושוויץ משם חטפו אותו. ומה שלא יהיה, הוא השיג סידור. חלב פה, נכון? וכל הזמן היה לו סידור. וברחו איתם ברכבת, ובאו הגרמנים ירו ברכבת. ירו בתוך הרכבת, שהיה חי, אבל הוא לא יצא. אחר כך החבר שלו, הוא יצא משם, הוא לא ראה אותו יותר. חיים היה... הוא אמר לכם? חיים, אני אספר לך. חיים, אני הייתי באחד הלילים. אני הולכת ברחוב, בא בחור אחד, מדבר עליי בהונגרית. אני חשבתי, קרה לי לא פעם שבחורים רוצים להציג אותי, כן, והם... איפה בבודפסט? אני לא יודעת לבוא? והוא אומר, את החוק של חיים? של חיים גנות? שמעתי, נו, אמרתי. אני יוסי, אני ביקשתי אותו שהיה לו חברים. למה גינות? חיים... אנחנו נקראנו... אבא היה פריד ואמא היה גינות, והיו נשואים אזרחים. אז היה פריד שהוא היה גדול וכל היתר היינו גינות. ובנרות אנחנו כתבנו פריד גינות כי לא ידענו מה אמרנו באיזה מקום כך או ככה, שניים. אז הוא מספר לי ככה, שהוא היה גם כן בבודפסט, היוסי הזה, והוא הולך ברחוב, וחיים הולך ברחוב ומסתכל בעיתון. הם הלכו בצד הארי, מחופשים לגויים, זה לא צריך להסביר. הוא מסתכל בעיתון, והוא היה, תפסו אותה דטקטיבים. אתה יודע מה זה דטקטיב? לא. משטרה סמויה. בלשים. בלשים. כן. והוא יודע שהוא יעבור, אז הוא יגיד סרבוס. את מי תפסו? את חיים? או את יוסי? לא, השני. חבר. חיים בא לקראתו. חיים בא לקראתו, כן. הם שניהם התחפשו לארים. כאילו בצד הארי. תעודות מזויפות. הם לא יודעים מה זה ארי. יודעים. אני אספר לך מה שאני קיבלתי. רגע, היה להם תעודות מזויפות והם הסתובבו בצד הזה. לחיים היה לה תעודת נוצרית. ולבחור ההוא גם כן, אבל תפסו אותו. תפסו אותו, אוקיי. בינתיים, והם, הדטקטיבים הלכו מאחוריו. הם נראים כמו... לא ככה. לא ככה. זה אני עברתי, אני אספר, כן? פשוט מאוד. הוא ראה שחיים בא, הוא היה כבר במשטרה כמו סמויה, כן? והוא רואה שחיים בא, והוא יודע שחיים יגיד לו בטח שלום. אז הוא מתחיל את הנעל שלו לתקן, להראות לחיים, אבל חיים מסתכל וזהו. ואמרו לו שלום, כן? אז הם עוצרים אותו, את חיים גם כן. טוב, חיים היה לו תעודה, הוא עבד בקונסוליה שוויצרית, אבל לא האמינו לו והסתכלו וראו שהוא יהודי, אז לקחו אותו בבודפסט. אולנסולס קראו לזה. בצוהר. במקום השלישית, את שניהם וסגרו אותם. אולנסולס זה בית מעצר. בית מעצר. והוא ראה שם, יוסי ראה מה שיש שם, הוא אמר במילא לא יעבור זה, והוא נכנס לבית שימוש וקפץ מקומה שלישית. הוא אמר לחיים, בוא נקפוץ מפה. חיים אמר, אמר מה שהיה סוף. הוא זרק משם את עצמו ולא קרה לו שום דבר. לא קרה לו שום דבר? כן קרה, הוא היה בבית חולים. כן, אני לא אסתכל. יחד אחמד מגלה. לא משנה, נו, זה לא ממש משנה. קרה לו משהו לא. טוב, זהו. הוא ניצל. כן, אז הוא היה שם בבודפסט, אז כבשו בית בבית, שחררו בית בבית, ואז היה צריך לשחרר את הבית של חיים, והוא היה שם,
ולא שחררו, שמה לא לקחו ונתנו לו את הכדור וגמרנו. אימנו אותם ועד שהתערפו, שחררו אותם עם מים והתעוררו מחדש, והוא היה נשוי, היה לו אישה והייתה בחודש שישי. בחיים? כן. אז היה לו חברה, ואימא שלה אמרה בואו נעשה חופה. שם, בבודפסט? כן. כן, בלי צלמים, בלי צלמים עשו חתונה. בלי צלמים. אז הוא היה בחור צעיר. לא באולם. לא בעולם. טוב, אז היא עלתה וראתה, היא לא הכיר אותו, רק את הבגדים שלו, הוא היה שחור. זה הסיפור שלו. ואמרו שאנשים... והרבה נסעו לבודפסט וחיפשו את חיים, הם רשום באיזשהו מקום שנדע איפה, אולי היינו מביאים אותה. מישהו במשפחה, אף אחד לא. מיני כאן, שני קרי סל, כאילו האישה הזאת, שהוא היה נשוי, היא ילדה? עכשיו תמונות, היה חתונה. אני. היא הפילה. לא סתם, היא לא הפילה את רק התינוק? שיש. אחרי זה היא באה אלינו, הייתה כמה ימים אצלנו, ובכתה. כשהגעתם כבר לוישו. אליכם לאיפה? כן, לוישו. כן. מי? בובו היה אצלנו אחרי שחזרנו הביתה. כן. אחר כך היא נסעה, היא הלכה הייתה בבוקרשט, בהולנדיה. ושם התחתנה. עכשיו היא בירושלים, יש לה בעל מהנדס, יש לה שני בנים, אבל אין לי שום קשר איתה. היא חילוני לגמרי. אתה יודע. אולי הפרק הזה גמרנו. הפרק הזה גמרנו, אבל אני חושבת שזה היה כל כך חשוב, וזה חשוב מאוד. שמישהו יעשה עם זה משהו? אבל אני מציעה שקודם נעשה גם כן? את אז אתה רוצה ההמשך. שאני קודם אביא לך נראה את את החומר גלם. מי עוד רוצה קפה יותר? לא, תודה רבה. תגיד. כבר מאוחר. קפה מצוין. כל הכבוד למי שעשה אותו. אתה עשית אותה. חיים. ברשותכם, חתיכת תודה גם כן. בשביל מה שמת אותה על השולחן? תראה לדודי יצחק. בשביל מה היא לא יכולה רוצה לבקש. נראה איך אתה יודע לעבוד. אצלנו יצחק נהוג שמביאים אחר כך. באמת, יפה לא, מאוד. באמת, כן. זה באמת, כמו אצלנו. אודה